התמונה החסרה. שנים רבות אחרי המלחמה הנוראית, היא עדיין לא נפטרה לגמרי אחידה, איך מוטרף אחד לא אנושי בשם היטלר, כמעט הרס את העולם. ניסה ולא הצליח. והשבוע כשחל יום הזיכרון הבינלאומי לשואה, שנספר לפי יום השחרור של מחנה השמדה אושוויץ מידי הנאצים בשנת 1945, חשבתי מאיפה שאבו גיבורי בשר ודם את הכוח לזהות את הרוע, להילחם בו ולנצח אותו. אמנם במחיר של 80 מיליון קורבנות, שזה מוטרף, ועדיין. נו, אז איך יכולתי השבוע שלא להיזכר בימי, מימי מרגלית, הניצולה האמיצה מאושוויץ, שצבע כל חיי הצערה במספרה, עם יוד, כך היא הייתה אומרת, במספרה. רק כדי להיות תמיד יפה, מריחה טוב, ונוכחת בקרב מול החיים שנותרו לה אחרי השחרור ההוא. הספה או הספרית במספרה אהבו אותה, אנחנו אהבנו אותה, הצבע בשיער אהב אותה, אבל מדי חודש הייתה צריכה לחזור למספרה כדי לחדש אותו. כי למרות יום השחרור, בסוף היה לה קשה להשתחרר מהטראומות, וכמו ספר של חרדות ודאגות אנושי, התהלכה עימי בעולם. אתם יודעים מה? היא חששה שלא נאכל מספיק ונגבר ברעב, שנקפוץ מעל גדרות טייל וניפצע, שנחצה כבישים באלכסון וניתקל במכונית נוסעת או בעננים קרים בדרך לבית ספר ונצטנן. אני יכול להבין היום את חרדותיה של אמי, אבל כילד צעיר לא יכולתי להכיל אותן. אז דווקא כן נפצעתי מגדרות טייל וכן הצטננתי מהעננים. ובגיל 11 אפילו עפתי בחדר המדרגות מקומה שלישית לקומה שנייה, וחילצו אותי עם זעזוע מוח. אולי מזה נשארתי קצת מזועזע עד היום. זמרים בוכים על עצמם לא פעם בלילה על קריות הקריוקי. וכשאדל בכתה, כשנתקפה חרדת ביצוע למול ההופעה שעמדה להעלות בלאס וגאס, יכולתי כזמר להבין אותה. פעם נמלטתי אחרי ההופעה הראשונה של חום יולי אוגוסט בלאס וגאס בדרום הארץ, בגלל אותה תחושה של חוסר ביטחון בדיוק. נו, מה לעשות? שכולנו קצת פרפקציוניסטים, נרקיסיסטים ואהוביסטים. גם ליאונרד כהן, שאורכם אוהבים אני מניח, הללויה, סוזן, ירד פעם בוכה מבימת בנייני האומה בירושלים כשהוא הרגיש שהוא לא במיטבו. זה מאוד נדיר. והוא ישב שם מאחורי הקלעים ועשו איזה טקס מדיטציה, עד כמה שאני זוכר, עד שהוא השתחרר סופית וחזר לשיר. אם לא שמתם לב, העולם הפך מזמן למסחטת דמעות. זאת עובדה. ואוי, כמה בכינו כשצחקנו. מכירים את המשפט הנפלא והמשחרר הזה? נקרא לי הלב שמחמת הבידוד לא יכולתי להשתתף בטקס העלייה לקברו של רב סרן אופק אהרון, זיכרונו לברכה, לבקשת משפחתו שעשיר את מלך העולם. אבל ליבי היה איתם לגמרי. כמו באותו בוקר במלחמת יום כיפור, אחרי שנהרג בקרב ליאור יונתן, זיכרונו לברכה, צלצל אליי אביו האבל, המשורר נתן יונתן, וביקש שאלחין את השיר על הילד האהוב והאב שמחכה לשווא שהוא יגדל לו מול העיניים. השורות בשיר הזה הלכו ככה, לכשתגדל ליאור שלי ילדי, תוחז בי אבא פתי בידי, בצעדים כבדים ורועדים, אלך איתך אל עבר הבתים. כך כתב נתן אב, שירים של אבות ואמהות על ילדיהם שהלכו בטרם עת, הם ביטוי לצער ולאין מרפא. זכרם של רב סרן אופק אהרון ורב סרן איתמר אל חרר, שני הצעירים הנפלאים, נצור בתוכנו לנצח. ובעניין אחר, אני מעיין לאחרונה בביוגרפיה המרתקת והמזוקקת על מאיר אריאל, כן? שכתבו ופרשנו ניסים קלדרון בשיתוף עם עודד זהבי. ובחיי, שאני חי כל רגע בחייו של האיש ממשמרות,
החכם, הרגיש והחד, שימציא צורפי מילים מטרפים ומשחררים כמו את השתחררתי, הרופאים המליצו לי ביקור חודשי בנמל התעופה. וואי, הלוואי עליי המלצה כזאת. וכמובן, עברנו את פרון, עבור גם את זה, ועוד ועוד. אבל במקום אחר כתב מאיר אריאל, אומרים שכל הנחלים הולכים אל הים הפתוח. לא כל הנחלים גם מגיעים אליו. יש כמה בלי מוצא. ככה, בלשונו הציורית, הוא תיאר את הנחלים האבודים. או אולי בעצם אותנו, חסרי המוצא לפעמים, והכמהים להשתחרר. וזה ממש תואם את העובדה שכשאני רוכב על אופניי הקפואים בעיר, לאחרונה שמתי לב שיש כבר אנשים שחוצים במהירות ובחוסר הרנות את הרחובות באלכסון. משהו כזה, לא ישר, באלכסון. ואני חושב, האם זה ביטוי לחוסר אכפתיות מול תחושת האין מוצא? לא יודע, זה נקרא באנגלית careless, פחות תשומת לב. מזל שכל השבוע פיזרו בעלי הדעה ענני אופטימיות ואושר, שאולי זה האומיקרון האחרון. ובינתיים אני צחקתי הדמעות כשהבחור מהבדיקות של ה-PCR הציע לנו הנחת לקוחות. מים מצחיקים חדרו בגשם לרצפת המושב הימני של המכונית. המכונה לניקוי כלים במטבח שווקה, והדלת במקלחת חרקה בלילות. אז בסערה עם השם המצחיק אלפיס, למה לא אלביס, בחרתי באופציה לשבת באלכסון עם מעיל בחדר מול המחשב ולכתוב. מה לכתוב? זיכרונות, מחשבות ודברים מצחיקים שעוברים רק בארבע עיניים. ובאמצע הכתיבה הפתעה, מי נכנס? לא פגסוס ולא סוס, אלא אילן, חברי היקר, שבא על כנפי האופנוע שלו. נכון שהתירוץ היה כדי לתקן לי את המדפסת שהתקלקלה כבר המון זמן, אבל בעיקר שמחתי שהוא הוציא אותי לרגע מהבידוד האנושי שנכפה עליי. לפתע היה לי חבר שהסתובב בחדר, כמו צירוף של אדל ולאונרד כהן, גם יחד. וכשעזר לי לתקן את הדלת החורדת והחורקת של המקלחת, שנאלצנו להחזיק אותה שנתיים בעזרת נעל בית, כל כך התלהבתי מזה שהתקין עליה מכשיר מגנטי, כמו אותו מגנט שהיה ממגנט אותנו זה לזה, לפני עידן המסכות והריחוקים. מוזר שדווקא אלה שהייתי בטוח שידבקו באומיקרון לא נדבקו. והחיים שהתפרסמו בתור אובייקט זמני, התחלקו בין אלה שהמשיכו לנהור אחריהם למרות הסבל, יגאל שילון והסיגר הנצחי למשל, ובין אלה שמאז ומתמיד היו בודדים, ועכשיו נהיו גם מבודדים ומבודדות. היי, שמעת מי נדבק? זה היה משפט השבוע. היי, שמעת מי נדבק? אבל מזל שיש רגעים משחררים, כי הם מצחיקים הדמעות. לא, אני לא מדבר על הפוליטיקה והסטנדאפ, אלא על ירדן הקטן, שכשנדבק בווירוס, הוא אמר בהתלהבות של ילד בן 5 להוריו, שיום ההידבקות היה היום המאושר בחייו. הצרה במרכאות כפולות, שבינתיים למורת רוחו, הוא עברי. ועכשיו ישענו אחורה באלכסון, מנסו להשתחרר, כי בביוגרפיה של מאיר אריאל מצאתי סיפור מלבב ומרגיע, לפחות אותי. מדובר בזמר דני ליטני, שבא פעם למאיר בקיבוץ משמרות כדי לעבוד על שירים. הוא שם לב שמאיר נוהג ללכת ולשרוק עם גבעול דשא בפיו, וכך ידע שהוא מתקרב אליו. משהו כזה. מאיר אריאל נהג גם ללכת במכנסיים קצרים ובסנדלים בחורף. מכירים את החבר'ה הגיבורים האלה מהפלמ"ח? אפילו אני נהגתי ללכת ככה פעם, עד שקפו לי המכנסיים. אבל מה שחשוב זה לאחל לליטני הבלוזניק הנצחי, שלאחרונה עשה הופעות מרגשות לפני ניתוח לטיפול בבעיות השמיעה שלו, שתהיינה לו עוד המון הופעות, וגם לנו ולכולם. בקור הגדול ניסח חבר את משפט המשפטים. מה הוא אמר? הוא אמר, במרץ הכל יהיה בסדר, השאלה רק מה יהיה באפריל. ואילו אני נסעתי לים בסערה, ובחוף התלית ראיתי בעיני רוחי את הנחלים
שהצליחו להשתחרר, לעקוף את דרכי האין מוצא ולהישפך לים. והנה וידוי משחרר של בן לאמו. במהלך השנתיים האחרונות שמחתי שתהפוכות הגורל, החרדות ובלגן התקופה נחסכו ממך, ממה יקרה. ולמרות זאת, מה לא הייתי נותן שנשב הערב יחד לארוחת פולקלח, איקרה רומנית, שפריץ סודה עם יין וקידוש. נכון שתמיד יש בליבי איזו חרדה שהגיעה כנראה בירושה ממך, שמה איפשהו נניח באוקראינה תפרוץ המלחמה הבאה, או רעידת אדמה גדולה פי כמה מ-3.7 בסולם ריכטר, נניח חלילה חלילה 7 פי 3, או פי 3, ככה היו אומרים פעם. אבל הערב נרגוג את יום השחרור שלך אמא מהמחנה, ואני ארים את כוס הקידוש לזכרך, ואביט בך ובדמיוני, כי את התמונה החסרה. שנים רבות אחרי המלחמה הנוראית היא, עדיין לא נפטרה לגמרי אחידה, איך מוטרף אחד, לא אנושי בשם היטלר, כמעט הרס את העולם. אבל הוא ניסה ולא הצליח. והשבוע כשחל יום הזיכרון הבינלאומי לשואה, שנספר לפי יום השחרור של מחנה ההשמדה אושוויץ מידי הנאצים בשנת 1945, איך יכולתי שלא להיזכר באמי? אמי התמונה החסרה. שתהיה לכם שבת שלום, שבת טובה, בריאות טובה, ורק טוב. שלמה ארצי. בובה שלך הקידמת תשב על מיטתך בוכייה, כי כבר נסעת, כי כבר נסעת. דובך השחום דובך ישב על מיטתך ובוכה, כי כבר נסעת, כי כבר נסעת. האם לא תבואי מהרה, אמא קטנה, לאמצא מליבך? אמא קטנה וקופץ ערב ועד החלון, כלב שחור בולע אבא ואמא ובובה בדור. וקופץ ערב ועד החלון, כלב שחור בולע אחורה בלי אישי עינייך, בלי אישי עינייך אמא קטנה.
אימא